אבא שלכם, עליו השלום, רב הקהילה היקר שלנו, מסר לי את הצבעה הזאת לפני מותו. עכשיו, אחרי השבעה, הגיע הרגע. אברמלי הבכור, יקבל את הדירה בירושלים. ינקלה, יקבל את הדירה הקטנה בבני ברק. רב מוישה, מקבל את שני הדונם שלי בביתר עילית. שלוימלה, מקבל את כל הכסף שיש לי בבנק, 1,000,000 שקל. אליזלמן בן הזקונים, האהוב שלי, אני נותן לו את הפלטה של שבת. זלמן התחיל ללמוד במרכז האקדמי לב, והוא כבר הסתדר. המרכז האקדמי לב, ואתה מסודר. הרשמו עכשיו, 1-750-32-32.